יאללה, חזרה, מהר. הלאה, יובל. יופי של העבודה, הלאה. הילה, חזור כבר אחורה. מהר. יאללה חדרה, יופי של עבודה, תמשיכו! עוד כמה! קהל, איפה אתם, קהל? איזה שקט אתם! הלאה, קפוץ, קפוץ! הלאה! מה קרה? מה זה היה? הוא רץ, הוא נכנס לזה יותר מדי מהר. הלאה, נתן, לחץ, הלאה! לחץ! כן! לשטח, לשטח! בדיוק! דניאל, תעטוף אותו, דניאל! אחרי יובל, דניאל! דניאל! יובל יצא, אז מה אתה רץ איתו עם יובל? כבר יובל קרוב יותר לזה.